ארי כץ, שלום. שלום וברכה. חברו של הרב צבי קוגן, זיכרונו לברכה, שנרצח בפיגוע, פיגוע רצחני באיחוד האמירויות. קודם כל, שנבין, אנחנו שמענו את הדיווחים, קיבלנו את הדיווחים הרשמיים במוצאי שבת, אתם עסוקים עם הסיפור הזה כבר מה מיום חמישי? אני דיברתי איתו בעצם בפעם האחרונה ביום חמישי בבוקר, ביום רביעי הוא התקשר אליי, גם ביקש איזושהי טובה למישהו פה בירושלים. Um, לא היה נשמע איזה משהו שהוא חריג. Um, אני הייתי להגיע ב-20 לדצמבר לדובאי ושלחתי לו, הוא אמר לי תשלח לי את התאריכים, שלחתי לו תאריכים uh, בשעה שלוש ומשהו, ובאמת uh, כבר היה אבי אחד, um, זה משהו שלא הדליק לנו איזה נורה או משהו, ולקראת הערב קצת יותר um, אשתו כבר התחילה להבין, והמשפחה קצת, ולאט לאט uh, קצת יעלו יותר uh, חששות, uh, בבוקר כבר, uh, ביום שישי בבוקר היה הוא לא הגיע לעבודה ולאט לאט התמונה קצת יותר תחילה להתבהר כמשהו שהוא לא ברור. פנו כמובן לכולם, לשגרירות בישראל ולממונים ול, שמה ולכל מי שאחראי על האבטחה של חב"ד ולמשטרה במקום. ובעצם מיום שישי מתחיל איזשהו טלפונים מהחברים, מהאנשים. אנשים שנמצאים שם, אנשים מהארץ, לנסות להבין, לראות, אולי היה משהו, אולי דיברו משהו, אולי היה איזה... לא עלה איזושהי מחשבה באמת על רקע לאומני. עם ה... עד כניסת שבת אני חושב שעוד היה כל מיני דיבורים שאולי הוא יחזור, ואולי לשבת הוא יופיע, ו... עכשיו נכנס שבת, אני בשבת מסתובב עם טלפון, אני נהג גם אולי נצא, אז אני עם טלפון בשבת, שעה בבוקר אני מקבל טלפון מאחד האנשים שנמצאים שם. שעדיין לא מצאו, ובאמת הדיבורים הם דיבורים על רקע לאומני וחטיפה ואתה לא רוצה להאמין לזה שאתה שומע את זה. אתה בהתחלה חושב שזה משהו שהוא כמו כל חשש שיכול להיות, גם דובאי זה משהו שאני מכיר, הייתי שם, חייתי שם, אני נמצא שם המון. מעולם לא היה תחושה של פחד, או זה אפילו בתת מודע שיכול לקרות כזה דבר. תמיד הקהילה שם מרגישה בטוחה, ויש שם אווירה מאוד רגועה ושקטה. ובאמת, אחרי שיצאה שבת, אז התחלנו להיות מוצפים פתאום ב... בהודעות, אז מיד להתקשר ולנסות להבין מה זה מועמד, זה אמיתי, זה... גם, גם אנחנו, גם כאילו, החברים, המשפחה עוד לא, עוד לא, לא, לא ידעו עדיין את הדברים לעומקם, אבל לאט לאט התחילו להגיע שמועות, ועד היום בבוקר עוד... אני עוד חיכיתי, אני עוד חיכיתי עד היום בבוקר שיהיה איזה טלפון אחר. וכמו שאתה אומר, לא היה חשש, אבל בכל זאת, דובאי, אבו דאבי, האזורים האלה כל כך קרובים לאיראן, וגורמים מכל המדינות הכי עוינות לישראל מסתובבים שם. למרות כל ההסכמי אברהם ושיתוף הפעולה של הגורמים הביטחוניים, יש איזשהו חשש? היה? אז קודם כל, על צבי עצמו, מי שמכיר צבי, צבי פחד, זה משהו שהוא לא רואה בעיניים, זה לא משהו שמונה מפחיד אותו. Mm -hmm. הוא היה לוחם, הוא התחיל בלוגיסטיקה בצבא ועבר להיות לוחם בצה"ל כדי... כדי להיות בקו הזה, הוא לא, פחד זה לא משהו שאף פעם עניין אותו, אבל אני חושב שבכללית איחוד האמירויות, עד היום, אנחנו, אני מדבר עם אנשים מהבוקר, אנשים שחיים שם, עובדים שם, mm -hmm. זה מאוד מתועד, כאילו אנשים, חלקם, חלק אחד אמר לי שהוא נחת לפני חצי שעה בארץ, וחלק אחד נסע לשם עכשיו, ואנשים עוד לא, לא, לא יודעים איך לאכול את זה, איחוד האמירויות בכללית זה מקום שהוא הרגשה בטוחה, צריך להבין, עם עם יש, המון המון מעם ישראל, דובאי, איחוד המאות, הוא בית שני בשבילם, אם כן. זה לעסקים, זה לקהילה, אם זה למשפחה. אני, איחוד המאות בשבילי, זה היה כמו בית שני, היה לנו איזו תוכנית לבוא לגור שם גם, זה משהו שהוא מאוד, גם את כבר שאני הייתי חי שם, שזה היה החיים הכי רגועים ושקטים. למרות האזהרות מסע ולמרות כל מה שמדברים, זה היה המקום המפלט הבטוח ש... אתה חושב שזה הולך להשתנות? אתה זו שאלה שאני מדבר מאתמול עם כל כך הרבה אנשים, חלק מהקהילה וחלק מהאנשים שעובדים. אנשים עוד לא יודעים איך להבין את זה. זאת אומרת, זה לא משהו שאתה שומע מכולם איזשהו... כולם מנסים להבין את התמונה ולהבין מה באמת היה ואיך זה היה ומה קרה. כן, אני יכול להגיד לך שאני מכיר אנשים שכן... יש לי איזה חבר אחד שחזר עכשיו, שהוא גר שם כמה שנים טובות וחזר עכשיו לארץ. חלקם מישהו אחד שיש לו עסקים שם נסע היום לשם, יש, זה משהו שהוא לא ברור, אתה לא יודע עדיין איך להסתכל על זה, אנחנו מאוד מקווים שזה לא משהו שלא יהיה עליו תשובות. הרב צבי, חברך, היה שם לא כלעסקים, אלא היה שליח חב"ד, וזה אומר שצריך הרבה לב פתוח ועבודה עם אנשים, זה התאים מאוד לאופי שלו? אני, אני, צבי זה משהו ש... אנחנו יוצאים בתקופה, יש כל כך, כל חמש דקות, עוד הודעה תראה, עוד הודעה. ועוד. צבי היה בחור שכל חייו היה במסירות נפש לאנשים, שהיא לא, לא משנה באיזה שעה תתקשר אליו, מתי תתקשר אליו, תמיד הוא יהיה שם בשביל לעזור כמה. והוא אני טלפונים לכמה, אני מתוך שאני תהיה יחיד, עוד כמה חברים שהוא יתקשר אליהם, לעזור לאיזה מישהו שנמצא פה בירושלים. הרצון לעזור ו... שהוא הגיע לדובאי בהתחלה, מהיום הראשון, הם, הוא היה לפני זה בעוד מקומות ובכל מיני מקומות בעולם, ונהיה שליח בקפריסין אני חושב קצת, ועוד כמה מקומות. דובאי היה מקום שהוא הרגיש את השליחות שלו, הוא הרגיש איפה הוא יכול להיות, mm. לתרום, לעזור, הסופר הכשר שממנו התחיל בעצם כל המעקב וכל הדיבורים סביב זה. אני זוכר שהוא סיפר לי לפני כמה... שבועות שהיה איזה מישהו שצילם ועצרו אותו, אבל זה לא היה שום משהו שבאמת חשבו שהסופר הזה הוא, אבל צריך להבין, הסופר הזה הוא משהו שנצרך וכל כך הרבה יהודים נמצאים בדובאי, והכמות, אם זה אנשים שבגנים בסופר והעם מציע להניח תפילין, ראיתי איזה סרטון עכשיו שהתפרסם, זה צריך להבין, זה צבי שהוא, מבחינתו, אם הוא היה יודע שהוא יעשה את זה בשביל להקריב את הנפש, הוא היה עושה את זה, אני לא חושב שלא. אתה יודע, כולם מדברים היום בדיווחים על הרב קוגן, שליח חב"ד שנרצח, אבל אתה איבדת חבר. תראה, זה כשאלה כאיזה. אתה, אני מסתכל פה, אני רואה תמונה שלו על הקיר. אני הייתי אצלו, נסתי לחתונה שלו בארצות הברית, עשינו גם טיול לפני החתונה. הוא היה אצלי בחתונה עכשיו לפני חצי שנה. צריך להבין, צבי זה בן אדם ש... נלחם הם, בשביל האחר ושל השמחת חיים. אני זוכר שמישהו התקשר אליי בהתחלה ואמר לי, תגיד לי, יכול להיות שאולי זה לא, לא לאומני ויש דברים אחרים? אתה יודע, כולם חושבים שהוא נהדר ו... יש משהו בצבי, שהרבה, אני מדבר עם הרבה חברים עכשיו, כל מיני חברים שזה, יש משהו ממגנט בצבי, הם, הוא מושך מבחינת הכוח וה... דחיפה שלו לשמחה ולה, ולה, ולהיות תמיד לעזרה ולהפיץ אור בכל מקום, זה משהו שצבי לא היה, לא היה מוותר עליו, ואני באמת אומר את זה, אם צבי היה יודע שהוא יעבור לגור בדובאי וזה יהיה בשביל למסור את הנפש שלו, הוא היה עושה את זה, הוא היה עושה את זה גם היום. ועוד מעט עדיין אין פרטים, אנחנו נראה את הלוויה, אנחנו כמובן נסקר אותה, הלוויה גדולה ו... וזה מזכיר לנו לוויה אחרת, הלוויה של בני הזוג הולצברג, שהיו קרובי משפחה שלו, של אשתו. ומה שאני רואה שבשעות האחרונות, בחב"ד מפיצים דברים שנאמרו בהלוויה הזו. כי זה המסר, להגביר את האור. כמה שיותר אור כדי לסלק את החושך. אני, שאני, אני עד, עד לפני עשרים דקות, לא ראיתי את הסדר, ממש לפני עשרים דקות שלחו לי את זה, יש איזה שליח חב"ד באודסה, ש... שאני, וצבי הכיר לי אותו לפני כמה שנים, ואנחנו בקשר מאוד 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 קרוב, ו, והוא שלח לי את הסרטון הזה, אני אישית, אני, זה קשה לעכל דבר כזה, והסרטון הזה נותן המון המון כוח, כי אנחנו נמצאים באמת תקופה שהחושך הוא אכזרי, הוא אכזרי מאוד, והוא אומר שם בסרטון שאור קטן, מהיר חדר, אבל בתקופה של חושך כזה אכזרי צריך לפידים, ובאמת, אני חושב שאם יש משהו אחד, אם יש מסר אחד שאפשר להעביר, ושבאמת יהיה לזכותו של צבי, זה באמת כמה שיותר לפידים ולהדליק ואהבת חינם ולדאוג ובסופו של דבר אנחנו, לצבי זה לא היה מעניין אם אתה חרדי, חילוני, מאיזה, אם אתה הימני-שמאלני, לא משנה אף פעם, זה לא היה תמיד להיות, לתת אור ולהיות לכל מקום, ב... אני מדבר עם כל כך הרבה אנשים מהקהילה בדובאי, שכל מי שאומר לי, על כל בן אדם אחר אפשר להאמין, כאילו על צבי זה משהו שהוא... סדק שלא קשה לסגור אותו. ארי, אנחנו משתתפים בצערכם, צער החברים, צער המשפחה. תודה רבה שבאת לאול תודה רבה.